ברגע שאני מכווננת, מתחילה להיות מכווננת אל אותו ניצוץ אלוהי, אל אותו רצון שמתחיל לדחוף אותנו מאחור, אל גילוי, אל חקירה, אל התנסות מסוג אחר, אנחנו מתחילים לטפס אל רצון אחר, שספר הידע קורא לו רצון של תודעה שמימית. זה בעצם רצון של תודעה מאוד מזוכחת, תודעה נקייה, שקוראים לה, שהיא תודעה של עינות. זה עינות האגו, עינות העצמיות שלי, עינות הפרטניות שלי, ואני מתחילה להתחבר לאט לאט אל תוך מהותי. אני הייתי רוצה קצת, אם תוכלי להרחיב, על התפקיד של הרצון הפרטני אחר כך, והרצון שהוא מתפתח כמכלול. כמכלול. כי לכאורה הוא רק מפריע. אבל יש לו תפקיד. אם תוכלי קצת... אוקיי. יש משמעות קיומית לרצון פרטני בעצם הגדרת הזהות העצמית שלי. בעצם הגדרת הייחודיות שלי בהשוואה ל. כי על מנת להתחבר אל רצון מכלול, שהוא רצון של אחדות, שהוא רצון רוחני, אני חייבת קודם כל להגדיר את הגבולות של האני שלי, של העצמי שלי. כי אחרת מי הוא זה שיחפש? מי הוא זה שיסתקרן לגלות את העוצמה הרוחנית הזאת? צריך להיות משהו מנגד. ולכן, כאשר יש את הרצון הפרטני, הוא זה גם שדוחף להישגיות, הוא זה גם שסקרן, הוא זה גם שדוחף אותי לחקירה ולהתנסויות. ולכן הוא כל כך הכרחי. זה שאנחנו לקחנו אותו למקום מאוד אגואיסטי לעצמי בלבד, זה עוד פעם בגלל המציאות שבתוכה אנחנו חיים, שהיא מציאות מאוד דחוסה, במציאות של חומר, מציאות של אמונות מאוד השוואתיות ומאוד מקבעות וכן הלאה. אבל הוא בהחלט הכרחי בתהליך האבולוציוני שלנו, כי בלעדיו לא נוכל לחזור חזרה אל הרצון הרוחני. אבל גם הרצון של תודעה שמימית, שהיא תודעת עינות כבר, גם הוא עדיין לא מספיק. הוא כאילו, הגעתי לקומה 50, אבל אני צריכה להמשיך לטפס לקומה 100. ואז האבולוציה שאני עוברת, הוא שכדי להגיע לקומה 100, אני צריכה לסגל לאט לאט רצון שנקרא בספר הידע רצון של תודעה אוניברסלית, שהוא רצון של אי-קיום. שימו לב למילה אי-קיום. אם בתודעה השמימית דיברנו על עינות, אז זה בעיקר העינות של האגו, הדומיננטיות של האגו, בתחילת המסע אל עבר המהות העוצמתית שאנחנו. אבל על מנת להגיע לקומה הרוחנית, אני חייבת לעבור באמצע דרך ממד של תודעה אוניברסלית שהיא תודעת אי-קיום. המשמעות האדירה של התודעה הזאת היא שאני כמשהו עצמי, כמשהו נפרד, כמשהו שיש לו אגו, פתאום נעלם. ואני מופיעה כמהות של אור, כשדה אנרגטי שלא פוחד להתאחד, שלא פוחד להיבלע, שלא פוחד לאבד את הייחודיות שלו. כי יודעת התודעה הזאת שלעולם לא תאבד את הייחודיות שלה, כי היא רוטטת בתדר של עצמה. ולעולם גם אם נחבר כמה תדרים ביחד, לעולם התדר הייחודי שלי לא ייעלם. הוא רק ייכנס לתוך אוקטבה מוזיקלית גדולה יותר. ולכן תודעת האי-קיום זו תודעה שמקבלת ללא תנאי את האחר, שמקבלת ללא תנאי את המצב, שמקבלת ללא תנאי את הדעה, שמקבלת ללא תנאי את הרעיון, ורק מחברת כמו בסמיכת תלאים אנרגטית
מחברת את כל התדרים לכדי סמיכה אחת מדהימה וצבעונית, שיש לה רק תפקיד אחד. והתפקיד הוא ליצור שדה תעופה יותר עוצמתי.